בשבת, בשבתות האלה התחלנו לקרוא את חומש במדבר וחומש במדבר עיקרו לא רק אבל חלקים גדולים ממנו זה הסיפורים והמקרים שקרו לעם ישראל בזמן שהם היו במדבר שאר החומשים זה יותר עניין של הלכות, מצוות אבל עיקר הסיפורים המאורעות שקרו לעם ישראל בכל ארבעים שנה במדבר זה בעיקר זה בחומש, במד... בחומש הזה בחומש במדבר ו... ובאמת כל המאורעות שקרו מכיוון שזה כתוב בתורה אז אנחנו צריכים לדעת כלל ויסוד התורה היא נצחית וכל הסיפורים והמאורעות מכיוון שהיא נצחית אז הם קוראים בכל דור ודור לכלל עם ישראל ולא רק לכלל עם ישראל אלא גם לכל אחד מאיתנו באופן פרטי קוראים כל הסיפורים שלמעשה מסופר על עם ישראל במדבר כי כמו שהבעל שם טוב אמר ה-42 מסעות עשו עם ישראל במדבר אז כל יהודי צריך לעשות את ה-42 מסעות האלה. בעזרת השם נתחיל לראות כמה נקודות כמה מאורעות שעברו על עם ישראל במדבר ונראה את ההשלכה שלהם אל ה אל אלינו אל הדור שלנו אל המציאות שלנו החומש מתחיל שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לספור את עם ישראל והעניין של הספירה זה נגיד רק באופן כללי מה העניין שכמה וכמה פעמים הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לספור את עם ישראל אבל יש כלל בשעה שהצדיק סופר את עם ישראל אז המילה מספר יש לה את המשמעות הרגילה להגיד יש שמונה עשר מאה מאתיים המספר אבל למילה מספר יש עוד משמעות זה מלשון של ספיר, ספיר זה אור, אז ברגע שהצדיק סופר אותנו אז הוא מאיר בתוך הנשמות של עם ישראל, לכן כל פעם שאנחנו באים לצדיק גדול או לציון של צדיק גדול אז הוא סופר אותנו, באיזה בחינה הוא סופר אותנו? הוא מאיר לתוך הנשמות שלנו הערה רוחנית מאוד גדולה, לאחר, לאחר הספירה הקדוש ברוך הוא, הוא מצווה על משה רבנו שיצווה את עם ישראל, תודה רבה, שהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו שיצווה לעם ישראל את סדר החנייה וסדר ההליכה במדבר. עם ישראל היה מסודר וזה מה שאנחנו קוראים לזה סדר הדגלים. היו 12 שבטים, ליתר דיוק 13 שבטים, מכיוון ששבט יוסף, יוסף מתחלק לשני שבטים, מנשה ואפרים, והקדוש ברוך <ובכל> הוא מסווה איך עם ישראל יהיה מסודר במדבר, באיזה אופן יחנו, לא בצורה אקראית, כל אחד איך שהוא רוצה. אלא יש סדר מאוד מדויק ומאוד מוגדר והסדר הזה מתחלק לארבעה מחנות בכל מחנה יש שלושה שבטים הדגל אחד מחנה אחד זה נקרא דגל מחנה יהודה הוא היה במזרח בצד מזרח ויחד איתו היו עוד שני שבטים יששכר וסגולון בדרום ראובן יחד איתו שמעון וגד וזה נקרא דגל מחנה ראובן במערב דגל מחנה אפרים יחד איתו אפרים, מנשה ובנימין. בצפון, שזה כנגד ראובן, דגל מחנה דן, יחד איתו נפתלי ואשר. ובכל בכל, בכל דגל היה את השלוש השבטים, במרכז של כל זה היה אוהל המועד, וסביב אוהל מועד שבט הלבים, שבט על הכל זה חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו שילמד את עם ישראל את הסדר הזה. וכתוב בתורה וחנו איש על דגלו ועל, על דגלו ועל מחנהו לצבעותם ויחנו בני ישראל איש על, על דגלו ואיש על מחנהו לצבעותם וגיע, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הסדר הזה אומרים חז"ל במדרש, במדרש אומרים חז"ל מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הסדר הזה איש על מחנהו ואיש על דגלו מה הסיבה עם ישראל היה לו השתוקקות מאוד מאוד גדולה שי, שהקדוש ברוך הוא יצווה אותם ויגלה להם את סדר הדגלים הם מאוד מאוד השתוקקו לזה לכן עם ישראל ביקש את זה מהקדוש ברוך הוא חז"ל אומרים שזה נרמז בפסוק בשיר, בשיר השירים ודגלו עליי אהבה קדוש, עם ישראל ביקש מהקדוש ברוך הוא דורשים את הפסוק ודגלו עליי אהבה תגלה לנו מאהבתך אלינו את סדר הדגלים אז רצו מאוד מאוד לדעת עם ישראל מאוד רצה לדעת את סדר הדגלים פה מתעוררת השאלה מה העניין של עם ישראל שהם כל כך רצו, היה להם כזה כיסופים, השתוקקות, כזה רצון גדול לדעת את סדר הדגלים. מה זה משנה כל כך, מה אכפת לכם אם תחנו במזרח, במערב, העיקר שיהיה איזה סדר, מה זה משנה מה זה דווקא סדר הדגלים. אומרים חז"ל שלמעשה עם ישראל, עם ישראל למד את סדר הדגלים מאיזשהו מקום, היה לו איזשהו מקום שמשם הוא למד את סדר הדגלים. מה זה היה? בשעה שהיה מתן תורה והקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, ירד כיסא הכבוד, השכינה ירדה להר סיני. הקדוש ברוך הוא לא ירד לבדו, הוא ירד עם צבאות צבאות של מלאכים. מה שכתוב במדרש שהיו עשרים ושתיים אלף מלאכים יחד עם הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא רק למחני, לארבע המחנות שמקיפים את הקדוש ברוך הוא היו עשרים ושתיים אלף, אבל סביבם היו עד אין ספור גדודים גדודים של מלאכים שירדו עם הקדוש ברוך הוא להר סיני לתת, לתת, כשהוא נתן לנו את התורה. כשעם ישראל ראה את זה, כי נפקחו העיניים, נפקחו העיניים, מה שעין לא רואה בדרך כלל, זה מה שכתוב בפרשת יתרו, באחרי, אחרי עשרת הדיברות, וכל העם רואים את הקולות. מה זה הקולות? בדרך כלל אנחנו יודעים, קולות לא רואים, קולות שומעים, אבל במתן תורה התקיים וכל העם ישראל רואים את הקולות. ראו מה שלא ניתן לראות בדרך כלל, זה ראייה נבואית. ובין היתר הם ראו הרבה דברים אבל בין היתר ראו עם ישראל את הסדר של המלאכים למעלה ואז הם ראו שסביב כיסא הכבוד סביב השכינה יש ארבע מחנות ארבע מחנות שכל מחנה מאוד מסודר מאוד מאורגן מה זה ארבע מחנות? ממיני מיכאל משמאלי גבריאל מפניי אוריאל מאחורי רפאל ומעל ראשי שכינת אל הם ראו את הסדר הזה הם ראו שמיכאל רפאל אוריאל ו, וגבריאל הם למעשה ראשי מחנות שלכל אחד מהם יש מחנה מלאכים שלם והם מסודרים סביב, סביב כיסא הכבוד וזה נקרא הדגלים למעלה הדגלים של המלאכים למעלה בשעה שעם ישראל ראה את זה מזה עם ישראל קיבל את ההשתוקקות הגדולה שהקדוש ברוך הוא יגלה להם את הסדר של הדגלים גם למטה לכן הם כל כך כספו ורצו וביקשו מהקדוש ברוך הוא שיתגלה, שיתגלה הדבר הזה אבל עם כל זה עדיין זה לא מובן עדיין זה עדיין לא הסבר מספיק להבין בסדר ראיתם את הסדר למעלה מה אכפת לעם ישראל שיהיה בדיוק הסדר למטה זה איזה מין מה זה יפה זה מסודר שמה זה, זה נראה טוב הסדר למעלה אז רצו שיהיה כזה גם סדר למטה אומרים, אומרים חז"ל שבאמת יש פה נקודה יסוד מאוד מאוד עמוק מאוד, מאוד עמוק בכל העניין של סדר הדגלים הדגלים למעלה המלאכים למעלה הם כל אחד מסודר במקומו לפי שורש הבריאה וזה קצת נסביר את הדבר הזה מה הכוונה כל אחד מסודר במקומו לפי שורש הבריאה כתוב בזור הקדוש כתבי רבי נוערי ועוד צדיקים ומקובלים מסבירים יסוד מאוד גדול בדבר הזה הקדוש ברוך הוא ברא ברוך השם ברא מלאכים ברא אותנו את עם ישראל עוד אבל ב... נתייחס רגע לעם ישראל וכל עם ישראל זה נשמות נשמות אנחנו אומרים את זה בברכה האחרונה על השכל נהיה בדברו שבורא נפשות רבות וחסרונן לכל מה שבראת. חבר <אח> ברוך הוא ברא, הברוך השם, הרבה נשמות, נשמות ישראל, הרבה נשמות. משורש הבריאה, מתכלית, מההתחלה של הבריאה, לכל נשמה יהודית יש בדיוק את המקום המדויק והמוגדר שלה. לכל אחד יש את, ה... זה נקרא הדלת אמות הפרטיות והמיוחדות שלו. והדלת אמות של כל יהודי זה מקום זה מקום שיש לו גם גילוי בגשמיות של העולם שלנו אם לגור בחולון בירושלים או בחיפה לא משנה יש איזה מקום אבל בעומק הדבר העניין הוא יותר עמוק מאיפה האדם צריך להיות הכוונה שיש לכל אדם דלת אמות רוחניות ונפשיות שברגע שאדם זוכה להגיע אל המקום המדויק שלו שמה מחכה לו למעשה הגן עדן שלו זאת אומרת לכל אדם יש מתחילת הבריאה וכולנו גם בעיתו ובזמנו גם כולנו נגיע לזה שלכל אחד יש את המקום שבעצם שם הוא מרגיש את השלמות הכי גדולה שם זה העושר הכי גדול שם זה השמחה הגדולה שם זה מנוחת הנפש זה אין שלמות יותר גדולה מהמקום הזה ואז כשאדם זוכה להגיע למקום הזה הוא זוכה לקבל בעצם את ההערה את האור הרוחני שמחכה ומיועד לו מששת ימי בראשית מחכה לו ההערה הרוחנית הזאתי, וכשאדם זוכה להגיע למקום הזה זה נקרא שאדם נעשה מרכבה לשכינה מה הכוונה מרכבה לשכינה זה לשון משל שחז"ל המרבים להשתמש בו מרכבה הרי היא נושאת נושאים יש כרכרה uh, ובתור הכרכרה יושבים אנשים והיא מעבירה אותו למקום ממקום למקום מרכבה לשכינה הכוונה היא שאנחנו זוכים לשאת בתוכנו את האורות הרוחניים את האור האלוקי שמיועד לכל אחד ואחד מאיתנו ולכל אדם יש את האור הפרטי והמיוחד שלו מששת ימי בראשית והעבודה שלנו וההשתדלות שלנו תמיד בעולם הזה זה לזכות להגיע אל המקום הזה מדוע? כי ברגע שאדם זוכה להגיע למקום הזה אין שלמות של עושר ושמחה וחיות ותענוג ומנוחת הנפש יותר גדולה מה... ברגע שאדם זוכה להגיע למקום הזה לנו בעולם הזה בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה את העבודה רצה את הבחירה ואת ההשתדלות בין הטוב ובין הרע נטע בתוכנו יצר טוב נטע בתוכנו גם יצר רע ויש לנו כל הזמן מלחמה אומר רבי נתן מליקותיה הלכות שהיצר רע עיקר, עיקר עיקר עבודתו והשתדלותו זה תמיד להרחיק אותנו שלא נגיע למקום שלנו אם אדם לא יודע בכלל מה תורה ומאמונה אז הוא ודאי שהולך בדרכים היצר רע מבלבל אותו שלח אותו לכל מיני מקומות בעולם בעולם הרוחני לא משנה באיזה בחינה אבל מרחיק אותו מהאמת אבל אומר רבי נתן גם אם אדם מתעורר באמונה בתשובה והוא רוצה ללמוד תורה עדיין היצר הרע מאוד מאוד מטעה ומבלבל את האדם שלא יגיע למקום הפרטי והמיוחד שלו מדוע כי ברגע שאדם מגיע למקום שלו, שם הוא הגיע לתיקון, וזה השלמות למעשה. להגיע למקום, זאת אומרת, זה נקרא תיקון הנפש, אדם זכה להגיע בעצם לתכלית שלשם כך הוא בא לעולם, ואז הוא יכול לפעול פעול פעולות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. לכן רק צדיקים גדולים מאוד זכו להגיע לשלמות הזאתי, שכבר בעולם הזה זכו להגיע לדלת אמות שלהם, למקום שלהם, ונעשו מרכבה לשכינה. בשעה שעם ישראל ראה את המחנות של המלאכים, מה הם ראו? למלאכים אין יצרה, לכן אצל המלאכים אין מניעה שהם מסתדרים מעצמם כל אחד במקומו הם לא צריכים לקבל הוראות כשבעזרת השם יבוא משיח צדקנו אנחנו נקווה שנספיק לסיים את השיעור ויכול להיות שבאמצע השיעור נשמע את התקיעה של השופר וכבר יריצו אותנו לירושלים אבל כשיבוא משיח צדקנו אז הוא יגע, הוא, יסיר, הוא יבטל את הרע, יתבטל הרע בעולם כשיבוא משיח צתקיינו כמו שהגמרא במסכת סוכה אומרת עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט את העץ הרע ברגע שישחטו את העץ הרע לא צריך יהיה להגיד לאף בן אדם איפה להיות ומה לעשות האדם ידע כבר מעצמו, הנשמה של האדם כבר תאיר לו, תגלה לו בדיוק את המקום שלו לא צריך אז יהיה שמישהו שיגיד לו אתה צריך להיות פה ואת... כל עם ישראל כל אחד ידע את המקום שלו את התפקיד שלו וכן הלאה יכול להיות שזה ייקח קצת שלבים מרגע ההתגלות של המשיח כי זה שלבים כל עניין של הגאולה זה, זה יבוא בשלבים גם כשמשיח צדקנו יתגלה זה גם ייקח עדיין שלבים זה לא מיידי אבל בוודאי שבשלב מסוים כל אחד כבר ידע את המקום שלו שמעתי מ לפני כמה שנים מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר שהיה במכות בעשר מכות מצרים הייתה מכה אחת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו נתן למשה רבנו לבחור איזה מכה הוא רוצה זה היה מכה השמינית מכת הרבה מכת הרבה משה רבנו בחר אז הרב אמר למה, למה משה רבנו בחר דווקא במכה של ההרבה אז הוא אמר יסוד נפלא מאוד הוא אומר הרבה באים אלפים רבבות לפעמים גם תלוי איזה כמות לפעמים מאות אלפים לפעמים גם מיליונים של הרבה בהרבה אף אחד לא אומר לכל פרט בהרבה לכל כל חרק של ההרבה איפה בדיוק לטוס אלא בטבע בריאתם הם טסים בסדר כזה וכל אחד מהרבה יודע בדיוק את המקום שלו. אז, מה, אז הרב אמר שמשה רבנו בחר במכת הרבה להגיד לגלות לעם ישראל את התכלית שיבוא זמן שיבוא זמן וכל אחד ידע בדיוק את המקום שלו כמו שהרבה כבר יודעים את זה עכשיו. עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן טבע כזה בבריאה שהרבה כבר ידעו את זה אז כך גם זה יהיה לעתיד לבוא. עכשיו העבודה שלנו ההשתדלות שלנו זה שנזכה לדעת את המקום שלנו, שנזכה לדעת את המקום שלנו גם עכשיו בזמן ההסתרה שיש יצרה שמבלבל אותנו באין סוף מעברים ובלבולים, משגל, מבלבל כל אחד, עכשיו זה מתוך עבודה, מתוך השתדלות אנחנו צריכים להגיע למקום שלנו, בזכות מתן תורה שעם ישראל התקיים בעם ישראל וכל העם, העם רואים את הקולות, מה הם ראו שהם כל כך קינאו במלאכים עם ישראל זה לא היה עניין איזה סדר חיצוני אלא הם ראו את המהות הפנימית של הסדר בבריאה שכל מלאך ומלאך יודע בדיוק את המקום שלו ואין לו שום בלבול בדבר הזה זה היה ההשתקקות הגדולה של עם ישראל שהגדול ברוך הוא יגלה להם את הסדר של הדגלים זה נקרא דגלו עליי אהבה העם ישראל ביקש מהקדוש ברוך הוא הרי אתה גילית לנו במתן תורה את גודל אהבתך אלינו אז תגלה לנו את הסדר של הדגלים שנדע כל אחד ואחד את המקום המדויק שלו בדיוק מה הוא צריך לעשות ואז ואז בגלל הזכות הגדולה של מתן תורה ושל משה רבנו הקדוש ברוך הוא גילה לעם ישראל את הסדר הזה לכן כל המחנות דגל מחנה יהודה דגל מחנה ראובן אפרים ודן זה לא היה סתם איזשהו סדר חיצוני בעלמא אלא זה היה סדר מהותי זה היה סדר פנימי שכל אדם באותו הדור ידע בדיוק את המקום שלו. ברגע שאדם יודע את המקום שלו, אין לו שמחה, כמו שאמרנו קודם, אין לו שמחה ואושר יותר גדולה מהדבר הזה. ואז, מה קורה כשאדם יודע את המקום שלו? אז מתבטל אצל האדם כל היצר הרע של מידות לא טובות, קנאה, תחרות, כעס, הקפדה. כל זה קיים אצלנו, כי עדיין אנחנו לא יודעים את המקום שלנו. אבל ברגע שאדם יודע את המקום שלו, כל המידות הרעות מתבטלות ולא רק זה אז הוא, הוא נמצא במצב כזה שכל הרצון שלו זה רק לתת לזולת לא, לא, לא לגרוע מהזולת כי אין לו שום קינה כל כך טוב לו שאין לו שום קינה בדבר הזה אז ברגע שאדם יש לו את שלמות הטוב הפרטית שלו מה הוא רוצה שלכולם יהיה את הטוב הזה הוא, שאנחנו לפעמים זה באמת זה מאוד נדיר בדור שלנו לפעמים כועסים או מקנאים במישהו זה כמעט לא מצוי אבל מי שקרא קצת היסטוריה שווה שהיו מידות כאלה בהיסטוריה זה בדור שלנו ברוך השם אין כעס אין מחלוקות אין הקפדה אבל, אבל כשאדם נופל לדבר הזה השורש הפנימי מאיפה זה נובע מאיפה זה מתחיל אדם מקפיד על השני או אדם מקנא בשני מאיפה זה מקפיד, מתחיל השורש הפנימי של הדבר הזה אדם לא נמצא במקום שלו ואז נדמה לו שמישהו אחר יותר טוב לו במצב יותר טוב אז הוא מתחיל לקנות ומפה מתחיל כל הסיפור של כל הבעיות של המידות ולא רק המידות גם תאוות מיותרות של העולם הזה זה גם כן כי ברגע שאדם נמצא עם עצמו בשלמות הטוב מה יש לו עכשיו ללכת לחפש יש כאלה זה מישהו סיפר לי שיש לו איזה בעיה לפעמים הוא בלילה חייב לאכול עוגת קצפת אם הוא לא אוכל עוגת קצפת והוא רחום לכפר עוון מה שעובר עליו עכשיו בדרך כלל הוא דואג ששתי עוגות קצפת יהיה בקביעות במקרר אחת ללילה ואחת לרזרבה במקרה שיהיה איזה בעיה למחרת קרה לילה אחד היום מישהו סיפר לי את זה הוא אומר, קרה לילה אחד שהוא לא מצא לא היה עוגות קצפת הוא אומר אתה יודע ב-12 בלילה אני עולה על הרכב מתחיל לחפש את זה כל החברים שלי מצנצן אלינו, אולי אם יש לכם עוגת קצפת אולי אתם זה נשאר לכם במקרה הוא אומר אני לא יכול ללכת לישון עד שלא מישהו נותן לי את העוגת קצפת זה שאנחנו עדיין לא מחוברים עם עצמנו, שאנחנו לא מחוברים עם עצמנו אנחנו חייבים ללכת לחפש כל מיני סיבות של חיות של עושר של תענוג של איזה סיפוק אנחנו חייבים ללכת לחפש את זה בחוץ אבל ברגע שאדם מגיע למקום שלו הוא, הוא כבר כל כך מלא כל כך שלם עם עצמו הוא לא צריך לחפש את זה בחוץ ואז מה קורה לאדם מה הוא רוצה הוא רק רוצה לתת לשני כי הוא רואה את הטוב שיש במקום הזה הוא רוצה שכל יהודי יגיע למקום הזה קצת נוריד את זה למשל גשמי את כל הדבר הזה לקרב את זה לדעתנו היה במשל היו שני חברים ראובן ושמעון והם חברים מאוד טובים מאוד אוהבים אחד את השני הרבה זמן הם לא נפגשו אחרי תקופה ארוכה הם נפגשו אז הם מאוד רצו כל אחד לשמוע ולספר מה עבר עליו אז הם אמרו יש כזה חזל אומרים תוך כדי אכילה שתייה מקרבים את הלבבות בואו ניכנס למסעדה מסעדה טובה, בתוך כדי השתייה והאכילה נספר אחד לשני את כל החוויות שלנו. אז נכנסו למסעדה. ראובן הוא מטבעו כל העניין שלו באוכל זה עניין של בשר בקר. זה בלי בקר הוא בכלל לא, הוא אומר זה לא, לא אכלתי, זה, עשיתי איזה הכנה לאכילה. שהוא צריך לאכול משהו אחר זה לא נקרא שהוא אכל, הוא לא, הוא לא מרגיש שהוא אכל. בדרך כלל הוא מתחיל עם 700 גרם סטייק בקר ואחר כך זה לפי הזמן והמקום והרצון האלוקי אז ככה הוא ממשיך האוכל שלו זה בקר זה ראובן שמעון לעומתו הוא כמעט צמחוני לגמרי לא לגמרי אבל כמעט צמחוני לגמרי מה, מה הסעודה שהוא אוהב הוא סלט עם קצת חינה ונבטים על זה הוא אומר מעין עולם הבא שאיך שהוא מקבל סלט עם טחינה וקצת נבטים הוא מתחיל לשיר שירי שבת מעין עולם הבא זה כיסופי וגעגועי הכל הכל טוב ראובן לעומת זה כשהוא מקבל את הבקר הוא אומר מעין עולם הבא. טוב אז כל אחד ראובן הזמין מה שהוא רוצה שמעון הזמין את מה שהוא רוצה. הגיע, אחרי כמה דקות הגיע. ראובן הגיע לו הסטייק בקר שמעון הגיע לו הסלט עם הנבטים. עכשיו בואו ננסה רגע לחשוב. ראובן רואה את הצלחת של שמעון הוא מקנא בשמעון או הפוך שמעון מקנא בראובן בכלל לא למה? כי ראובן בכלל לא רוצה את האוכל של שמעון ושמעון בכלל לא רוצה את האוכל של, של ראובן כל אחד יש לו את, ה, מה, את הדבר הפרטי והמסוים, מה שהוא אוהב. לכן הם לא, לא, לא יעלה על הדעת שרובן יקנא בשירמון שהוא אוכל סלט. למה הוא בכלל לא רוצה את הסלט? הוא, מה שיש לו, מה שהוא רוצה יש לו. זה המשל. הנמשל הוא מאוד עמוק, הנמשל. זה סוד בבריאה. לכל אדם יהודי, מבריאת העולם, יש בדיוק את הסעודה המדויקת והמתאימה והמת... לו, לא לסעודה אחת, אלא לנצח נצחים. זה אור פרטי. מיוחד שמיועד לכל אדם ואדם כשאדם מקבל את האור הפרטי שלו זה כמו שהוא קיבל בדיוק את הסרדה שהוא רוצה בוא נחשוב רגע נעלה על דעתנו ראובן יכול לקנות עכשיו במישהו שאוכל סלט או אוכל גלידה הוא, הוא לא יקנא בו למה הוא לא יקנא בו כי הוא בכלל לא רוצה את זה הוא רוצה את מה שעכשיו יש לו בצלחת הוא לא רוצה משהו אחר כך, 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 כך. זה גם ברוחניות ברוחניות לכל אחד יש בדיוק את המקום שלו ברגע שאדם מגיע למקום שלו אין לו, אין לו יותר שמחה ואושר מזה הוא קיבל בדיוק את מה שהוא רוצה לכן צדיקים גדולים שזכו להגיע לסוד הדגלים שזה סוד הדגלים זה המקום המיוחד של כל אדם ברגע שאדם מגיע למקום הזה ברגע שאדם מגיע למקום הזה מיד מה קורה לו הוא רק רוצה לתת לזולת כי הוא בעצמו כבר שלם הוא בשלמות עם עצמו לכן לא, הוא לא יקנא במישהו, הוא לא יכעס על אף אחד, מרוב הטוב שבו הוא נמצא זה לא מעורר אותו, זה לא, לא מעורר אותו שום דבר, בשום כיוון. למעשה בעומק הדבר זה מה שאנחנו אומרים בברכה בורא נפשות רבות וחסרונן על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. מה הכוונה? בורא נפשות רבות. הקדוש ברוך הוא ברא הרבה הרבה נשמות בעם ישראל וחסרונן אתה מביא אותנו לעולם הזה אנחנו באים לחסרון בעולם הזה כל אדם זה המהות של העולם שאנחנו נמצאים פה בחסרונן על כל מה שבראת להחיות בהם בראת כבר את מה שהאדם צריך לקבל בראת את הנשמה בראת את החסרון בראת, בראת גם כאן למלא את החסרון הזה אבל בגלל מציאות היצר הרע היצר הרע הוא מרחיק אותנו כל הזמן מהמקום שלנו ומבל... איפה שאדם נמצא מהאדם הכי רחוק עד האדם הכי קרוב לקדוש ברוך הוא כל אחד ואחד היצר הרע יבלבל אותו לא להגיע למקומו אבל צריך לדעת פה כלל ויסוד ברגע שאדם בא לעולם הזה מאותה שנייה לא יודע אם אתם יודעים מה הצינוק עושה ברגע שהוא בא לעולם אתם יודעים מה הוא עושה ישר זה, אמרה לי את זה מילדת מילדת של, של, של אשתי אז, לא סליחה לא מילדת פרופסור שילד את אשתי הוא פרופסור מאוד גדול ואני יודע כבר אלפים של תינוקות הוא זכה לילד אז הוא אמר לי הוא אמר לי ככה אתה יודע מה תינוק עושה שהוא בא לעולם איך שהוא בא לעולם אתה יודע מה הוא עושה אמרתי לו לא הוא לי ככה הוא מרים את הידיים ומתחיל לבכות אמרתי לו הוא, הוא לא שומר תורה ומצוות אבל הוא יהודי עם אמונה אמרתי לו אתה יודע למה הוא עושה ככה הוא אומר לי למה אמרתי לו ישר הוא כבר קורא לקדוש ברוך הוא אבא תגלה, תתגלה אליי תרחב עליי בעולם הזה אני הולך לעבור פה איזה סרט תעזור לי קצת בסרט הזה שאני הולך לעבור פה אז ישר הוא מרים את הידיים ומתחיל לבכות לקדוש ברוך הוא <laughs> הוא שמח <laughs> הפרופסור הזה <laughs> שאמרתי לו את זה <laughs> אז <laughs> <ה> <laughs> ה ברגע שאנחנו באים לעולם כל עוד אנחנו נמצאים בעולם הזה צריך לדעת כל יהודי לא משנה מה הוא יעשה כל יהודי הולך ומחפש את המקום הזה מדוע? כי שם העושר של האדם, שם השלמות. מצד הנשמה שבתוכנו, אנחנו אומרים בבוקר, לכל יהודי יש אלוהי נשמה שנתת בי, טהורי. זה לכל יהודי יש את זה, ברוך השם. מצד הנשמה אנחנו יודעים שיש כזה מקום. אנחנו, זה, זה ידיעה שקיימת בתוכנו. וכל מה שאנחנו עושים בעולם הזה, זה רק לחפש את המקום הזה. רק מה? לפי ההבנה, לפי הדעת, איפה איך שאדם למד איפה שהוא התחנך מה שהוא קיבל לפי זה הולך לחפש את זה למשל סיפר לי מישהו שהוא מגיל שלוש ארבע אמרו לו תשמע יש מקום בגואה אתה תגיע לשם שם אתה תמצא את המקום שלך הוא בטוח מהרגע שהוא רק ידע רק ידע להגיד אבא אמא כבר חינכו אותו לדבר הזה אחד אחר חינכו אותו אמרו לו תשמע אם יהיה לך 800 מיליון שקל בעובר ושב, לא מדבר על הפיקדונות, אז אתה תגיע למקום הזה. יש אנשים שמאמינים שהכסף יענה על הכל. יהיה להם הרבה כסף, יגיעו למקום הזה. אדם שלישי, חינכו אותו, אמרו לו תראה, אם זכית להיות סגן ראש הממשלה, אתה כבר רגל אחד במקום שלך, רגל אחד בחוץ. למה רגל פה ורגל פה? כדי להיות בפנים זה רק אם תהיה ראש ממשלה. אם אתה תהיה ראש ממשלה, זכית להגיע למקום שלך. כל אחד מה... איפה שהוא נולד, איך שהוא גדל, נתנו לו הוא, הוא, בח במכוון, ושלא במכוון, בכוונה ולא בכוונה, מתחיל להתקבל בתוך לב האדם, מחשבה של האדם, הדעת של האדם, איפה המקום שאני אמצא את האושר שלי. וכל אחד פועל מתוך אינסטינקט פנימי, אבל מה, מה, מה בעצם הנקודה המשותפת לכולם? אדם מחפש את הדלת דמות האלה. את אותו, את אותו מקום שאדם ימצא שם את כל האושר שלו את כל האחריות שלו לעולם אדם מחפש את זה במקום, במקום הזה אבל היצע רע כל עבודתו אומר זה רבי נתן כותב בלקותי הלכות כל עבודתו זה להטעות אותנו ולבלבל אותנו שלא נמצא, שלא נמצא את המקום הזה אומר רבי נתן ולא נחשוב שרק אדם שלא מחובר עם התורה הוא מטעה אותו גם אדם עכשיו נכנס ללימוד התורה ברוך השם מתחיל להתחזק והוא מתחיל לראות, מתחיל להרגיש בלב, להבין יש פה אמת, יש פה אור, יש פה חיות, מתחיל להתחבר לזה. אומר רבי נתן גם שם היצרה נמצא ומבלבל ומטעה את האדם שלא יגיע אל המקום שלו. לדוגמה, לדוגמה, יש, היה אחד מגדולי ישראל, קראו לו רבנו חיים ויטל, שידוע היה גדול התלמידים של רבנו ארי. למעשה כל תורת הקבלה גילה לעם ישראל רבנו חיים ויטל, כי רבנו ארי כמעט לא כתב שום דבר בימי חייו, שפעם רבנו חיים ויטל שאל את רבנו ארי למה אתה לא כותב אז הוא אמר לו אני לא יכול לכתוב הוא אומר למה הוא אומר ברגע שאני מתחיל לכתוב איזה דבר תורה מתחדשים לי כל כך הרבה חידושים שאני לא יכול היד לא מספיקה בכלל להספיק את המחשבה הרבה יותר מהירה מהכתיבה לכן שרבנו ארי שגילה את כל התורה של הקבלה לעם ישראל לא כתב כמעט כלום כמעט אין שום ספר מי כתב את כל הספרים שלו רבנו חיים ויטל שקיבל ממנו את התורה והוא כתב את זה לעם ישראל. יש, הוא כותב דבר מאוד מעניין, רבנו חיים ויטל כותב על עצמו דבר מאוד מעניין. יש לו ספר, הוציאו את זה בכמה מהדורות, אבל זה מעין, מעין יומן חיים שלו. הוא היה אדם מאוד מאוד אמיתי עם הרבה ענווה So, הוא כותב שם את הכל, את הכישלונות שלו, את ההצלחות שלו, את העליות שלו, את הירידות שלו, הכל הוא כותב שם. אפילו שהוא עושה, הוא כותב שם, אפילו הוא עשה דברים לא טובים, הוא גם כותב שם. היה לו כזה ענווה, כזה שפלות, הוא כותב את האמת, הוא כותב את כל האמת. אז הוא מספר, שם הוא כותב, שהוא היה גר בצפת, והוא היה, כשרבנו הארי הקדוש הגיע לצפת, אז רבנו חיים ויטל היה בערך בגיל 25-6, אפילו לא, קצת יותר. אבל זה הגיל שהוא בערך היה רבינו חיים ויטל לפני זה הוא היה גר בצפת ובצפת באותה תקופה היו, גד, ג, גרים, היו גרים גדולי עולם תלמידי חכמים גדולים לא באותו הדור גדולי הדורות היו גרים זו הייתה תקופה שאנשי צפת החכמי צפת היו כמו מלאכים זה, לדוגמה מי היה הגר שם קודם כל בעל השולחן ערוך רבי יוסף קארו הוא אה, הרדבז לפני זה הרמק רבי משה קורדבורו ובעל השיטה המקובצת והשלה הקדוש זה היו שם גדולי, גדולי עולם היו גרים בצפת הוא היה הוא היה גר שם יחד איתם. המספר רבנו חיים אביטל שתמיד היה לו תסכול הוא היה מתוסכל מה היה התסכול שלו הוא הרגיש שהלימוד הגמרא בעיון הוא לא מתחבר בשלמות עם הדבר הזה שם היו מה, מה זה לימוד הגמרא בעיון זה היו שם אנשים שכל הגמרא היו יכולים להגיד את כל הגמרא עם כל המפרשים אשרי יושבתיך ישר והפוך באמצע הלילה זה, זה, זה היו ענקים ענקים ב, ב, לא ענקים בסדר גודל של אותו דור של, של, כל, של דורות שלמים הוא לא הרגיש שהוא מחובר לזה הרבנו חיים ויטל הרגיש שהוא לא מחובר לזה זאת אומרת, הוא, הוא היה תלמיד חכם הוא למד אבל לא כמו גדולי צפת כשרבנו הארי הקדוש הגיע לצפת אז באחד הפגישות הראשונות שלו המערכו סיפר את זה, סיפר את זה לאריה הקדוש. אריה הקדוש אמר לו אני אגיד לך למה. הוא אמר לו אתה לא באת לעולם בשביל הדבר הזה. לא זה באת, אתה לא באת לתקן את הדבר הזה. אתה באת לגלות את הקבלה, את תורת הקבלה לכל עם ישראל. והוא אמר, הוא אמר לו אין בדור הזה, האריה אמר למערכו, אמר לו אין בדור הזה אדם אחד שיכול לקבל ממני את תורת הקבלה ולהעביר את זה לדור. הוא אומר אני לא באתי לעולם רק בשבילך. ככה רבנו הארי אמר את זה למערכו, הוא אמר לו ואיך אני לא נמשך מאוד ללמוד גמרא ביון, אמר לו אני אגיד לך למה, הסיבה היא מאוד פשוטה, בגלגול הקודם אתה היית המגיד משנה המפרש הידוע של הרמב״ם, כל מה שאתה היית צריך ללמוד, לתקן, בצמיחת לימוד הגמרא ביון, כבר תיקנת, לא באת בגלגול הזה בכלל בשביל הדבר הזה ואז אתה בכלל בשביל דבר אחר, לכן אתה לא מרגיש משיכה לדבר הזה, אילו הארי הקדוש לא היה אומר את זה לרבנו חיים ויטל הוא היה עובר פה 120 שנה ו120 שנה הוא היה מתוסכל אבל באמת מה התסכול שלו כי הוא לא יודע ברוך השם הוא כן ידע אבל כי הרי גלה לו אבל אם הוא לא היה מגלה לו הוא לא היה יודע מה, מה התכלית והייעוד הפרטי והמיוחד שלו יש מעשה מאוד מעניין שמובא בספר שפחי הבעל שם טוב השפחי הבעל שם טוב מקובל יש הרבה סיפורים על הבעל שם טוב הרבה זה קצת קצת היו שותים קצת וודקה באוקראינה והיו קצת מספרים מענני הוודקה קצת סיפורים אבל השפחי הבעל שם טוב זה מקובל אצל הרבה צדיקים כספר מדויק מי שחיבר את זה זה היה בעצמו אדם גדול והוא שמע את הסיפורים מפי בעל המעשה וכתב את זה הוא מספר שם מעשה מעניין שהיה אצל הבעל שם טוב יום אחד הגיע לבעל שם טוב איזה רב אחד הוא היה רב של כמה עיירות יחסי לא גדול גדול אבל מכובד והוא בא לבעל שם טוב הרב הזה והוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלי בעולם אמר לו הבעל שם טוב התיקון שלך בעולם זה לעזוב את הרבנות ולקנות עגלה ולהיות בעל עגלה עגלון אתה צריך להסיע אנשים ממקום למקום הרב הזה יצא ועשה את מה שהבעל שם טוב אמר לו נהיה בעל עגלה אחרי זה התלמידים של הבעל שם טוב שאלו אותו מה זה אומר להם תדעו לכם אם הוא לא היה מקבל את הצאטיר הוא לא היה מעולם מגיע לתיקון שלו התיקון שלו בעולם זה להיות בעל עגלה עגלון אל, לא, איך ולמה נסתרות השם לכל אחד יש את התפקיד המיועד לו אומר אומר רבי נתן מליקוטי הלכות לכן אפילו אם אדם הוא יכול להיות כבר תלמיד חכם וצדיק וירא שמיים ועם כל זה להגיע אל התיקון הפרטי שלו יכול להיות שהוא עוד לא מגיע למקום שלו זה עניין אחר זה עוד מהלך שלם והיצר רע מאוד מאוד משתדל בדבר הזה להסיט את האדם במחשבה בהרגשת הלב שלו להסיט אותו מהמקום שלו וזה לא פשוט לא פשוט להגיע למקום כל זה זה נקרא סוד הדגלים זה מה שעם ישראל ראה את הדגלים של המלאכים שכל מלאך נמצא במקום שלו זה ההשתוקקות של עם ישראל הם הבינו שבאמת התכלית הטוב האמיתי זה להיות, זה להיות, במקום, להיות במקום הזה השאלה שמתעוררת אחרי הכל אז ברוך השם אוקיי זה העניין אבל איך מגיעים לזה איך זוכים להגיע שייתנו לנו כלים שייתנו לנו איזה עצות דרך איך להגיע למקום הזה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות אומר כמה וכמה נקודות בדבר הזה יש נקודה כללית יש נקודה כללית שקודם כל היא עדיין לא מבטיחה לאדם להגיע אבל היא כבר מתחילה להוליך את האדם בכלליות וזה למעשה התורה ברגע שאדם מתחיל ללמוד תורה ברגע שאדם מתחיל כל אחד במקום שלו לפי יכולתו לפי המדרגה שלו לקיים לשמור את המצוות ברגע שאדם הגיע לתורה קודם כל כבר הוא מתחיל ללכת בדרך הזאת התורה זה היסוד היסוד של להגיע אל המקום זה קודם כל צריך לדעת התורה לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת אנחנו אומרים תורת אמת נתת לנו והתורה היא מתחילה להוליך את האדם אבל זה עדיין לא מספיק, מכיוון שיכול להיות שכמו שאמרנו קודם, אדם לומד תורה, אדם משתדל לפי יכולתו לשמור על התורה, ועדיין הוא עוד לא זכה ללכת בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. ופה צריך עוד עצה, איך אנחנו זוכים להגיע לנקודה הפנימית. אומר אומר רבי נתן בליקודי הלכות, היסוד, היסוד הכי גדול של הדבר הזה זה העניין של הצדיק. הצדיק, מה, מה, מה הכוונה של הצדיק? מובא זה מובא הרבה מאוד בספרים הקדושים, הזוהר כותב את זה במאות מקומות ועוד, כל, כל הספרים הקדושים למעשה כותבים את הנקודה הזאת. העניין שיש כזה מושג שבעם ישראל שנקרא הצדיק, צריך לדעת, הרבה פעמים חושבים שזה חידוש של הבעל שם טוב, של רבי נחמן מברסלב וכולי, וזה לא נכון, אלא מי למעשה, מבריאת העולם קיים המושג הזה שנקרא צדיק יסוד עולם, זה מבריאת העולם. וכמו שהזוהר הקדוש כתוב בהרבה מאוד מקומות בפרט בתיקוני הזוהר בתיקון עין על העניין של יוסף בדורו שהוא היה ויוסף משביר לכל עם הארץ משה רבנו בדורו דוד המלך וכן הלאה העניין של הצדיק הוא נקרא המנהיג האמיתי של עם ישראל עכשיו על פי הדבר הזה נבין מה הכוונה מה זה המנהיג האמיתי של עם ישראל בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שהוא לא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל הוא אמר לו לא יעזור כלום נגזרה הגזרה אתה לא מכניס את עם ישראל אז משה רבנו התפלל על המנהיג שיהיה להם מנהיג אז הוא אמר משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא זה בפרשת פנחס עוד מעט נגיע לזה והוא אומר לקדוש ברוך הוא יפקד איש א, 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 אל אלוקי הרוחות יפקיד איש על העדה אשר רוח בו אשר יוציאם ואשר יביאם זה הבקשה של משה רבנו על המנהיג הבא אחריו לקדוש ברוך הוא כולם שואלים מה הכוונה למה קודם כל הוא פונה לקדוש ברוך הוא בלשון הזאת אל אלוקי הרוחות למה אתה לא אומר בפשטות אלוקים השם למה צריך האריכות הזאת ומה הכוונה איש אשר רוח בו אדם חי בעולם הזה אין לו רוח אם אין לו רוח הוא לא חי מה זה איש אשר רוח בו וגם דבר שני מה זה אשר יוציאם ואשר יביאם לאן יוציא אותם ולאן יביא אותם השאלות האלה שואלים המפרשים יש בזה כמה כמה תשובות לדבר אמר, אומר רבנו אריה קדוש ואורחיים הקדוש מביא את הפירוש הזה אומר, הם אומרים, שמשה רבנו ביקש את המנהיג האמיתי של עם ישראל, ומה זה המנהיג האמיתי של עם ישראל? זה המנהיג שיודע את המקום של כל יהודי, יודע את ה את ה לאן כל יהודי צריך להגיע, ויודע את הדרך מאיפה שנמצאים לאן שצריך להגיע, והוא יכול להוליך אותנו להוליך אותנו בכל הדרכים האלה, וזה הכוונה אשר יוציאם מהמקום שבו הם נמצאים, ואשר יביאם אל המקום שהם צריכים להגיע, וזה זה בקצרה זה ככה בכלליות זה התשובה זה הבקשה של משה רבנו לקדוש ברוך הוא. יש בסיפורי מעשיות רבנו אומר יש סיפור שנקרא מעשה מבעל תפילה ושם הבעל תפילה מרמז על העניין של הצדיק והבעל תפילה פעם בשיחה עם אנשים הוא אמר להם שיש כזה דבר שנקרא לנדקארט שאלו אותו מה זה הלנדקארט אז הוא אמר להם לנדקארט זה מפת מפת העולם אז שאלו אותו האנשים מה, מה מצויר בלנדקארט שימו לב זה, זה סיפור שנכתב לפני 200, יותר מ-200 שנה רבינו סיפר את הסיפור הזה היום יגידו לנו מפאת העולם יגידו מה הבעיה נוריד מגוגל יש לה בשנייה אני מוריד לך, מה העולם מגוגל אז שמה שאלו אותו מה זה הלנדקארט אז הוא אומר להם יש בלנדקארט מצויר כל הדרכים מהארץ לשמיים והוא נותן להם דוגמה הדרך שעלה אליהו הנביא לשמיים הדרך שעלה חנוך לשמיים כל הדרכים שעולים מארץ השמיים מצוירים בלנדקארט הזה ואז הוא ממשיך לדבר שם אנחנו יודעים בסיפורי מעשיות זה הכל רמזים לדברים מאוד עמוקים מה הרמז של העניין של הלנדקארט? זה אומר, מסביר רבי נתן שהלנדקארט זה המדרגה וההשגה של הצדיק שאנחנו אנשים רגילים פשוטים לא יכולים להבין את זה שהקדוש ברוך הוא מגלה לצדיק שמנהיג את עם ישראל הוא מגלה לו את העסות של הלנדקארט מה זה הדרכים שעולים מארץ השמיים? זה הדרך של כל יהודי שאנחנו בעולם הזה נקראים שאנחנו נמצאים בארץ בארציות בחומריות בכל ההסתרה שאנחנו נמצאים השמיים זה מרמז על המדרגה שאדם צריך להגיע למדרגה הרוחנית ולתיקון של האדם הצדיק רואה את כל הדרכים הוא רואה את כל הנשמות את כל המקומות של כל הנשמות ואת כל הדרכים איך כל אחד ואחד כי לכל אחד גם יש נתיב פרטי ומיוחד שלו מה הוא צריך לעבור בעולם הזה ואיזה מהלכים כדי להגיע לתכלית שלו השגה כזאת זה צריך לדעת זה בוודאי שהאדם בטבעו לא יכול לדעת זה לא עניין של איי-קיו אדם יכול להיות לו 300 מאות איי-קיו הוא לא יכול לדעת כזה דבר זה נקרא השגה אלוקית זה נקרא רוח הקודש מאוד זה פלא גדול מה שרבי נתן כותב הוא כותב את זה בספר עלים לתרופה כידוע זה מכתבים של רבי נתן אז כותב רבי נתן בעלים לתרופה הוא אומר שמה ואני יודע שהאדמו"ר ז"ל זה היה אחרי פטירת רבנו הוא כתב את המכתב הזה שאדמור ז"ל יודע את כל הנשמות מיום ברו אלוקים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון ויודע את כל הגלגולים שלהם ואת כל התיקונים שלהם ואת כל מה שהם צריכים לעבור כדי להגיע לתכלית שלהם זה מאוד מעניין מה שהוא מסיים את הקטע הזה ואומר וזה אצל הצדיק השגה קטנה שהשיג השגות זה לית מחשבת תפיסה בכלל רואים את זה, זה נקרא השגה קטנה, לדעת את כל הנשמות, את כל הדרכים, את, את כל הגלגולים, את כל התיקונים, וזה נקרא השגה הקטנה אצל הצדיק. אז זה, זה נקרא המנהיג האמיתי של עם ישראל. המנהיג האמיתי של עם ישראל זה לא אדם שיודע לעשות סדר חברתי. לעשות סדר חברתי זה מעלה, זה דבר טוב. אדם יכול להקים חברה, אדם יכול להק... אולי להיות ראש עיר, אם הוא יותר מורשק, אולי יכול להיות ראש ממשלה. להעניק טוב את החברה, זה לא חסרון. אבל זה לא המנהיג האמיתי של עם ישראל, זה נקרא מנהיגות חיצונית. המנהיגות הפנימית, המנהיגות הפנימית של עם ישראל זה שאדם יודע איך להביא את כל הנשמות אל הסדר הנכון, אל המקום הנכון שלהם, מבחינה רוחנית, מבחינה נפשית, שזה סוד הדגלים, לדעת לסדר את כל עם ישראל. לא, זה מה זה לסדר? זה לא לבוא לראובן, להגיד לו ראובן אתה נמצא פה ושמע אתה נמצא פה, לא, זה הרבה יותר עמוק. כי כל אדם כדי להגיע למקום שלו כמה סיבובים צריך לעבור בכדור הארץ עד שאדם יגיע למקום שלו זה כי זה דברים מאוד עמוקים ופנימיים גם אם אומרים לאדם את האמת האמת שלך זה הדלת האמות זה האמת שלך אדם יכול לשמוע את זה אבל הוא לא יגיע לשם אתם יודעים למה כי הלב עוד לא ייתן לו להגיע לשם צריך להכין את הלב של האדם שהלב של האדם יסכים להגיע למקום הזה לפעמים אדם צריך לנסוע ל... ל, ל ברזיל להיות שם באיזה עסקה ויחזור לארץ ואז הוא יוכל לקבל בלב שבאמת צריך להגיע לשם. מדוע? כי אצלנו אנחנו מורכבים ממוח ולב. הרבה פעמים במוח אנחנו יכולים להבין דבר, הלב אומר רגע רגע, זה עוד לא הגיע הזמן. רגע, אה, אתה יודע, אתה יש לך בעיה עם סכרת. אתה יודע, אתה שלושים שנה אוכל שוקולד כל יום, לא, זהו, אסור לך לאכול שוקולד. בסדר, אדם יכול להבין את זה. אבל עד שהוא יפסיק לאכול שוקולד אתם יודעים כמה ביטוש פנימי הוא צריך לעבור כדי להפסיק לאכול שוקולד זה המוח מבין שאסור לאכול שוקולד והלב אומר כן אבל אני רוצה את השוקולד מה לעשות הלב אומר לא אני לא מוכן להקשיב למוח עוד זה, זה דו שיח פנימי שלכל החיים אנחנו עוברים את זה מה שהמוח אומר מה שהלב, מה שהלב אומר אז כל, לדעת את כל הדרכים זה לא רק לדעת האדם פה והוא צריך להגיע לשם איך להוביל אדם מפה לשם אין סוד יותר גדול אין דבר יותר קשה מזה זה דבר מאוד עמוק הצדיק שיודע את זה זה השגה אלוקית זה לא דבר פשוט ודאי שזה לא עניין של חוכמה או מדעים או אינטליגנציה זה לא זה זה הרבה הרבה יותר רוחני וגבוה מזה אבל הקדוש ברוך הוא מכיוון שהוא מרחם עלינו והוא רוצה לעזור לנו לכן תמיד יהיו, יהיו צדיקים כאלה שהם יודעים את הסוד הזה והם יודעים להוליך אותנו מה בסודה לנדקארט מהמקום שבו אנחנו נמצאים עד שנגיע לתכלית שלנו ששם זה השלמות. לכן אומר רבי נתן בליקודי הלכות הדבר הראשון הדבר הראשון אמרנו הדבר הראשון זה עצם ההתחברות של האדם בכל אחד לפי בחינתו עם התורה אבל על, על, על מה שלזכות להגיע לנקודה היותר מדויקת היותר פנימית אומר רבי נתן זה על ידי ההתחברות שלנו וההתקשרות שלנו עם הצדיק. ברגע שאדם זוכה להתחבר ולהתקשר עם הצדיק צריך לדעת פה קורה דבר מאוד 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 עמוק ולא פשוט עצם העובדה שאדם מקושר עם הצדיק אנחנו יודעים את זה או שאנחנו לא יודעים את זה מרגישים את זה לא מרגישים את זה הצדיק כבר מתחיל להוליך אותנו הוא כבר מתחיל להוביל אותנו מה מה כוונת הדברים אם נתבונן בקשר של, של אנשים אחד עם השני הרבה פעמים אנחנו קודם כל איך אנחנו מתקשרים עם אנשים בדרך כלל זה הכוח הכי גדול להתקשר עם אנשים זה על ידי שיחה, מדברים אחד עם השני. ברגע ששני אנשים מדברים אחד עם השני ונניח שיש להם חיבור, הם מוצאים חן כן ביני אחד השני, הם ממשיכים את השיחה. הדיבורים ביניהם מתחילים לחבר אותם, לקשר את הנשמות שלהם. ואז התקשרות בין חברים בין אנשים, זה, יש הרבה סוגי התקשרות, בעל ואישה, הורים וילדים, חברים. כל זה זה בחינות של התקשרות שיש בעולם הזה. באמת אם נתבונן בעומק הדבר התקשרות של נשמות זה דבר מאוד מאוד עמוק מאוד מאוד עמוק ומאוד מאוד חזק ועוצמתי. לפעמים אנחנו רואים רבנו דיבר מאוד מאוד חזק על הנקודה של ההתקשרות של החברים. רבן, רבנו הרי שדיבר על שעה התבודדות אז יש לשון אצל רבנו שרבנו אמר אם הייתי יכול הייתי מתקן שעה שיחת חברים כל יום ששני חברים כל יום ייפגשו וידברו שעה אחת עם השני, אחד עם השני. היו בברסלב בעבר, היו אנשים שהיו מקפידים על זה, לעשות שעה כל יום שיחת חברים. מדוע? מכיוון ששיחת חברים זה לא סתם ככה, בפרט מדברים קצת מנקודה של התחזקות, נקודה של אמונה, מה קורה? הנשמות מתחילות להעיר אחד לשני, הנשמות מאוד מהירות. אפשר לראות את זה בדוגמה פשוטה, הרבה פעמים אנחנו רואים את זה בחיים שלנו. אדם עכשיו קיבל איזה צמצום עובר עליו עכשיו משהו נפל עליו מצב רוח לא טוב הוא קצת מדוכדך אה, ככה מה שאנחנו קוראים קוראים לזה בברסלב אתה מצומצם עכשיו זהו אתה נפלת על איזה צמצום איזה הסתרה הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את זה פתאום אדם בסדר אמר טוב אין לי זה אין לי שום מה לעשות בבית אני רק משתגע פה יוצא לרחוב הוא אומר לא יודע אולי יהיה לי ישועה ברחוב הוא יוצא לרחוב פתאום הוא פוגש איזה חבר החבר בדיוק לא בצמצום Hey, לפעמים ביום ראשון זה בצמצום, ביום שני זה בצמצום, ככה זה הסדר הולך, פעם זה פעם, עכשיו הוא פגש חבר שלו בצמצום, טוב חבר שלו לא מצומצם, ברוך השם הלך לו טוב, היה בסדר, אז הוא מחייך, אדם שלא מצומצם בדרך כלל הוא מחייך, הוא רק מחייך אליו, פתאום האדם שהיה עכשיו בצמצום, רק מהחיוך של החבר שלו, פתאום הוא מרגיש, בשנייה אחת הוא הוציא אותו מהצמצום הזה, איך זה בא, אפילו לא הספיק לדבר איתו, רק הוא חייך אליו, או אמר לו איזה מילה טובה, פתאום בשנייה אחת הוא יצא מכל זה. מאיפה הכוח הגדול הזה של החבר להוציא אותו? באמת במהות הדברים זה התקשרות הנשמות. הנשמות כבר קשורות, מחוברות זה לזה. לכן, לכן הנשמות מרגישות מאוד, מאוד מרגישות אחת את השני, אחד את השני. ויש אחד הצדיקים, קראו לו רבי אברהם מקאליס, יש לו מכתב שהוא כתב לתלמידים שלו, אז הוא כותב על העניין הזה של ההתקשרות של החברים. זה אומר שם הדבר מאוד יפה. אומר שמה שיש קבוצה של חברים ביחד לעולם הקדוש ברוך הוא לא יוריד את כולם ביחד ולעולם לא יעלה את כולם ביחד אלא כל אדם צריך לעבור צמצומים וירידות אז הוא אומר ביום ראשון ככה אומר הקליסקר, יזכר רבי אברהם קהל ביום ראשון הוא יוריד חלק מהחברים חלק לא יהיו אלה שלא יהיו בצמצום יעלו את כל אלה שיהיו בצמצום מחר הוא יחליף את הסדר הזה זה יתחלף אז זה העניין של התקשרות הנשמות רואים את זה מאוד חזק בבן בעל ואישה זה אחד הבעיות שיש לבעלים, אנחנו בעבר היינו עוסקים קצת מעט בבעיות של שלום בית, אנחנו רואים, אחד הבעיות בין בעל ואישה, שהבעל לא מבין את האישה, יש קצת שגם האישה לא מבינה את הבעל ויש קצת שהבעל לא מבין את האישה. ואנחנו לא יודעים, לאישה יש אנטנה עם תדרים שאנחנו לא קולטים את התדרים האלה, מספיק ששריר אחד זז בפנים של האדם, היא כבר כל העולם שלו היא כבר יודעת מה זה, זה שידור, זה כזה שידור מיוחד, זה פתאום פת הוא בא עם שריר אחד פה זז, היא אומרת לו למה אתה זה, למה אתה כועס עליי? הוא אומר מה אני אמרתי לך משהו? לא אמרתי כלום, לא לפי השריר פה, השריר הזה שזז טיפה היא כבר יודעת בדיוק את המציאות שלו, זה בדרך כלל היא צודקת, אין מה להתווכח איתה, זה חבל על הזמן, זה פשוט להתבטא, להגיד כאלה צודקת, מחילה, אני לא אכעס עלי, זה תשדורות בין הנשמות, הדברים האלה הם מובנים לנו, שיש כאלה דברים אנחנו יכולים להבין את זה אנחנו גם מרגישים ונפגשים את זה ב, ב, במציאות שלנו אבל אומר רבנו אריה הקדוש אומר את זה בהרבה מקומות בפרט בספר שנקרא שער הגלגולים אבל יש עוד סוג של התקשרות בין הנשמות יותר נעלם יותר רוחני ומה זה הדבר הזה ברגע שאדם מרגיש אהבה חיבור הזדהות עם איזשהו דמות אפילו שהוא כרגע לא בקשר איתה לא רק זה שהוא לא בקשר איתה, יכול להיות שאותו אדם, אותו דמות, גם לא נמצא כבר, ברור השם, זכר צדיק לברכה. יכול להיות שכבר נפטרה מן העולם הדמות הזאת, האדם, האדם הזה. אבל עצם העובדה שאדם מרגיש התחברות והתקשרות עם האדם הזה, זה כבר יוצר קשר בין הנשמות. רבנו קורא לזה מסילות בלבבם. מה גמר המסילות? אתה אוהב מישהו אתה מרגיש הזדהות אתה מרגיש הערכה אתה מרגיש הערצה אל האדם הזה בינך לבינו נעשה מסילות בלבבם ומה זה המסילות האלה? מסילת רכבת או, או מסילה של כביש מה זה עושה? אומר רבנו האור שלו החיות הלב שלו מתחיל להעיר אליך והלב שלך עובר אליו אתם מתחילים להעיר אחד לשני כי נשמות ישראל בשורש כל כך קשורות אחת עם השני עם הנשמות מאוד קשורות, כל כך קשורות שברגע שאנחנו מרגישים אהבה התחברות התקשרות עם מישהו מיד הוא מתחיל להעיר לנו ואנחנו לא מתחיל להיות חיבור וקישור בין הנשמות אומר רבנו הרי הקדוש חידוש מאוד גדול בשאר הגלגולים הוא אומר ודע שרוב הכוח של נשמות ישראל לפני הגאולה לקום על הרגליים ולהתחזק זה יהיה ממה שנשמות של צדיקים מאירים להם כי בדור, בדור שלנו זה יש חולשה רוחנית מאוד גדולה אנחנו עוברים הרבה מרוב ה, זה לא בגלל שאנחנו חלשים במהותנו מרוב המעברים אנחנו עוברים הרבה מצבים של חולשה אומר רבנו הרי הקדוש אנחנו נצטרך הרבה חיזוק הרבה אה, זריקות מרץ זריקות אה, ויטמינים לנשמה נצטרך לקבל אומר רבנו הרי הקדוש מאיפה נקבל את כל זה כל הקבלה כל מה שאנחנו מקבלים זה מצד חיבור הנשמות אומר בשאר הגלגולים הוא כותב מאוד הוא מאוד מעריך בזה הוא אומר בפרט, שאדם מרגיש התחברות עם צדיקים גדולים שאו שהם חיים או שהם כבר אה, נפטרו מן העולם ברגע שאתה מרגיש חיבור איתם מיד נעשה מסילות בלבבם ואז הצדיק מתחיל להעיר לך מנשמתו הוא מתחיל להעיר אל, אל, אליך לכן אנחנו מקבלים כוח מאוד גדול אפשר לראות את זה הרבה פעמים אדם נוסע ליוסף לי הצדיק, אדם נוסע לרבי שמעון, נוסע לרבנו באומן, לקברות האבות, אדם מגיע לציוד של הצדיק, פתאום ברגע אחד כל המציאות שלו יכולה להשתנות. הייתי לפני כמה חודשים באומן אז מישהו אמר לי, שמע, אני לא יכול לישון, אני כל היום רק במרץ, אני... אמר לי, בעבר היה לוקח קצת כל מיני כדורים, הוא אומר, מה, יכול להיות שיש פה הזרקה טבעית כזאת שאני לא רואה, אולי עשו לי הנשמה כזאת, הנשימו אותי בכל מיני חומרים? אמרתי לו, כן, כן, הנשימו אותך בכל מיני חומרים, אבל זה חומרים אחרים, אל תדאג מהם, זה חומרים טובים, זה חומרים שיעלו אותך, לא, <laughs> לא יפגעו בך. הנשמה של הצדיק היא מהירה בתוכנו, פתאום האדם מרגיש שינויים מאוד מאוד גדולים בתוכו. אומר, אומר רבנו הרי הקדוש מאיפה זה בא? נשמת הצדיק מאירה לך, אם, אם, אם היא מאירה לך פתאום אתה, לאט אתה, אתה מקבל פה מהות אחרת לגמרי, אתה מקבל כוחות אחרים לגמרי, אפילו רבנו הרי אפילו אמר לרבנו חיים ויטל התלמיד שלו, הוא אמר לו יש לך קשר עם רבי עקיבא לפני כל תפילה תגיד עשר פעמים רבי עקיבא רבי עקיבא רבי עקיבא עשר פעמים ונשמתו תסייע לך בתפילה הזאתי, למי הוא היה צריך להגיד את זה לאדם כל כך גדול אז ברגע שאנחנו זוכים להגיע לנקודה הזאת להתחבר עם הצדיק פה בחסד זה חסד של השם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה את הדבר הזה רבנו אומר בספר חיי מוהר"ן רבנו אומר אני כך אומר אני מובטח אצל הקדוש ברוך הוא שאת זה לא יעשה לי, ייקח את אחד מאנשיי לפני שיגיע לכל התיקון שלו בעולם הזה. זה, זה דיבור מאוד לא פשוט, זה להגיד כזה דיבור זה מאוד מאוד לא פשוט, אבל רבנו אומר בלשון הזאת הוא אומר אני מובטח אצל הקדוש ברוך הוא שהוא לא יעשה לי את זה, שיקח את אחד מאנשיי. במקומות אחרים רבנו אומר כל העניין של הצדיק, כל העניין של רבנו והתלמידים של רבנו, כל התורה של רבנו במשך כל הדורות זה היה להביא את כל עם ישראל אל התיקון שלהם ובאמת זה צריך לדעת זה אף אחד אף אחד לא יודע באמת מה התיקון זה אגב, ברוך השם כל עם ישראל צדיקים ויש רבנים ויש תלמידי חכמים אבל אם זה לא צדיק שהוא שורש לשמות ישראל כמו שאמרנו קודם שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא יפקיד איש על העדה אשר רוח בו אשר יוציאם ואשר יביאים אם זה לא הוא הם לא יודעים גם אם בן אדם אומר אז מחילה מכבודם אני מתבטא לגמרי לכולם אני לא עפר ואפר לרגליהם אבל את זה הם לא יודעים את הדבר הזה מדוע כי זה רק צדיק האמת רק אותם צדיקים יחידים בדורות היה להם כזה השגה כזה דעת שהם יודעים את הסוד של הלנדקארט להוביל כל יהודי ויהודי אל המקום שלו זה לא אז לפני קצת יותר משנה ניגש אליי אחרי שיעור בירושלים אברך אברך לטעיר הייתי לפי החזות שלו הוא אמר לי תראה אתה אתה מכיר אתה יודע אתה קצת בקיא בהלכות נדרים אמרתי לו קצת שמעתי אני לא חכם גדול לא שמעתי על זה קצת אז הוא אמר לי אתה יודע מה זה להתיר נדר אמרתי לו כן אני יודע מתירים נדר מותר לך מותר לך מותר לך, מותר לך. אז הוא אמר לי לא אבל אתה יודע מה המהות של התרת נדרים אמרתי לו מה אמר לי אתה יודע נדר שאתה מתיר נדר זה להפקיע את הנדר מעיקר זה כאילו לא היה מעולם נדר אדם נדר אחרי השבוע התחרט, מתירים לו את הנדר, לפי הכללים, ההלכות, ואז הנדר, כאילו מעולם לא היה בכלל נדר. זה לא מכאן ואילך מתירים לו את הנדר, אלא מפקיעים ממנו בכלל את מציאות של הנדר, כאילו לא נדר. אמרתי לו, כן, שמעתי שזה ככה, הוא הסביר לי, אמרתי לו, שמעתי שזה ככה, הוא אומר לו, תראה, אולי אתה יכול לפעול בשבילי, להפקיע לי כמו התרת נדרים? אמרתי לו, מה? הוא אומר, לי, תראה, אני אברך, אני אדם פשוט, באו אליי חברים, אמרו לי, תשמע, אם אתה תיסע... לרבי נחמן בראש השנה תגיד תיקון הכללי תיתן פרוטה לצדקה הוא יביא אותך לתיקון השלם שלך. אומר, תראה, אני, הוא אומר לי, תראה אני יהודי תמים שמעתי להם האמנתי להם נסעתי בראש השנה. הוא אומר תראה אני אגיד לך מאז שחזרתי כל העולם שלי התהפך בלגן, אני בקושי מוצא את עצמי לא יודע איפה ימין איפה שמאל אני הגעתי להחלטה אולי אפשר להפקיע את הנסיעה מעיקרה, לעשות לי התרת נדרים כאילו לא הייתי אף פעם באומן, עזוב, תן לי לחזור לחיים השפויים שלי. אמרתי לו, זה בעיה שאנחנו מכירים, אמרתי לו. זה, אמרתי לו, אפשר להפקיע, להפקיע את זה. תראה, את הנסיעה אפשר להפקיע, אבל רבי דחמן כבר לא יעזוב אותך. אמרתי לו. אז, אבל, אמר, נכנסתי איתו לשיחה. מה? הוא אומר לי, תשמע. אתה יודע, אני האמנתי, אני לא יודע, מאז, מאז שאמרו לי, אתה תקבל את התיקון הכללי שלך, נראה לי שהגעתי לקלקול הכללי שלי, הכל העולם שלי התהפך עליי, מה, מה קרה פה? ואז דיברתי איתו, אמרתי לו, תראה, עד שאדם מגיע לצדיק, אז כל אחד הולך, יש לו מהלכי חיים. ברגע שאדם מגיע לצדיק, הרי אנחנו לא יודעים את הנתיב האמיתי והפרטי שלנו. אז גם, ברוך השם, אתה זכית ולמדת גם קודם לכן, אבל לא הלכת בנתיב שלך. ברגע שהגעת לצדיק, מה הוא עושה לך? הוא מתחיל לסובב אותך שתגיע למקום שלך לדתים שלך אמרתי לו אל תיבהל כל המהפכות האלה שעכשיו אתה מרגיש זה כמו רוח שרה תסובב אותך תסובב אותך, אותך עד שבסוף אתה תגיע למקום שלך אז הוא נרגע אז הבטחנו לו שיגיע כי ראינו את זה במשך שנים במשך הרבה הרבה מאוד שנים ראינו את זה אדם מגיע לרבנו הוא מתחיל להליך אותו יש כאלה שהוא מוליך אותם בעדינות נותן להם יד אולי זה תינוקות לא, קשה להם ללכת אז הוא לוקח אותם יד ביד יש כאלה שהם חזקים הם בריונים הם הולכים בדרך הזאת הם לא רוצים לזוז מה צריך לעשות מרביצים להם יש מקל בייסבול על הצדיק יש מקל בייסבול והתחיל להרביץ לבן אדם אני אמרתי לך לא בדרך הזאת לא הבין אז מרביצים לו עד שהוא בסוף ילך זה מרביצים מרביצים בסוף הולכים כמה מכות אנחנו יכולים לקבל אמרנו את זה קצת בדרך של בדיחותא אלא הכוונה שהצדיק מתחיל להוליך את האדם בדרך הפרטית והמיוחדת שלו מצד תיקון העולם. קרא, זה, זה הדרך, זה הדרך. וזה צריך לדעת שזו הבטחה עצומה ונוראית שרבנו הבטיח להם, הבטיח לכל הדורות, הוא אמר לכל הנשמות, לכל עם ישראל אני מבטיח. אדם ילך בהתחברות, בהתקשרות, בעצות, הוא, הוא אמר לו אני אחראי על זה, רבנו לקח, הוא אמר אני, אני ערב לכם שאני אביא אתכם למקום שלכם זה באמת זה מתנה עצומה עצם הדבר הזה שנאמר והובטח והרבנו אפילו על העניין של התיקון הכללי רצה לתת לזה תוקף לקח שני עדים לקח שני עדים שהוא אמר להם אתם עדים על מה שאני אומר יבואו יבוא, ויגידו אצלי תיקון הכללי אני אביא אתכם לתכלית שלכם אז כל זה זה הנקודה הראשונה הנקודה הראשונה ב... נושא הנקודה השנייה אמרנו כדי להגיע אל המקום הנכון אל סוד הדגלים זה בכלליות זה התורה ובפרטיות זה הצדיק ההתקשרות ההתחברות שלנו. צריך לדעת עצם העובדה שאדם מתחיל ללמוד את התורה לשמוע את העצות מתחיל לאט לאט להרגיש משהו בלב אז נעשה מסילות בלבבם אז מה פתאום הצדיק מתחיל להעיר לנו בלב מתחיל להעיר לנו בלב ברוך השם אנחנו רואים איך זה איך, איך הצדיק הופך את הנשמות. ברור, אני יודע שחלק גדול פה היו באומן כבר כמה פעמים, אבל אני רוצה לספר משהו שכבר הרבה שנים אני רואה את זה. לפעמים מגיעים, ברוך, ברוך השם, איך מישהו אמר לי? זה נקרא החבר'ה הטובים. מגיעים בחורים טובים לאומן. אתה יודע, הם, זה, לפני שלוש שנים, בראש השנה, מישהו אמר לי, בוא תמסור שיחה. בליל ראש השנה. זה קבוצה. אמרתי לו, בסדר, אני אבוא. אמר לי רגע אבל לפני שאתה בא אני רוצה להגיד לך למי אתה הולך למסור שיחה אמרתי לו למי? הוא אמר לי לחבורת פשע מספר אחד בזה הוא אמר לי אתה לא מבין זה פה הם, כל אחד ישן עם סכינים מתחת למזרם אמרתי לו בשביל מה סכינים? <laughs> זה, זה אומן מה הם רוצים הוא אמר לי זה, זה אמיתי מה שאני אומר הוא אמר לי מכיוון שכמה בתים מפה בערך מאה מטר מפה יש את החבורת פשע שרבה איתם אמרתי ברוך השם שהם הגיעו אבל מה הם למה הם באו לאומן מה להתפלל שילך להם טוב בגנבות בסחר סביב שמה הם באו לפה לאומן הוא אומר אתה לא מבין הוא אומר אתה לא יודע הם מאמינים בצדיק אתה לא מבין כמה הם מבוטלים לצדיק אמרתי לו טוב אמרתי לו צריך לבוא עם חליפת מגן או שאפשר לבוא ככה הוא אומר בסדר אתה יכול לבוא ככה באתי 12 בלילה הגעתי אני רוצה לספר לכם, ישבתי איתם עד שתיים בלילה, היה איתי עוד מישהו, אחרי זה שיצאתי אמרתי לאותו מישהי, אמרתי לו, שמע, אתה עבדת עליי, אני לא מאמין, מה זה אנשים טובים, שקועים בשיעור ושואלים שאלות, וכל כולם דבקים בצדיק, הוא אמר לי, אתה לא מבין, אתה, אתה, לא, אתה לא מבין, מה, כל מה שאני לך זה אמת, רק מגיע העניין של רבנו, אתה לא, פתאום, אתה רואה נשמה אחרת מתגלת, מתגלת פה. אז ראינו, אנשים מגיעים מכל הגוונים, אבל רואים עוד פעם עוד פעם פתאום איך כל הפנים של האדם משתנות זה ממש פלא, זה, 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 הצדיק נותן נשמה חדשה נשמה חדשה לאדם היה איתי לפני שנה מישהו באומן זה מישהו שעבר הרבה הרבה בעניין של הסמים עבר הרבה הוא אומר לי תשמע פה זה הסיטול הכי טוב שיש בעולם <laughs> אמרתי לו בטח אצל הצדיק יש הכל את כל המתנות את כל השפעים יש פה גם אתה רוצה כזה שפע גם את זה תקבל פה אצל הצדיק לא צריך לעשן לא צריך כלום ופה מרגישים הכי טוב. אמרתי לו כן זה העניין של הצדיק. אז החיבור שלנו עם הצדיק מה הוא עושה? הוא מתחיל להפעיל הוא מתחיל להזיז דברים פתאום האדם משנה את ההסתכלויות שלו את התפיסת חיים שלו כל מיני דברים מתחילים לקרות אצל האדם ואז כל זה צריך לזכור כל זה מתנה עצומה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שמביאה אותנו כל זה להוביל אותנו, להביא אותנו למקום הנכון שלנו, לנקודה, למקום. יש עכשיו, כדי לחזק את הדבר, יש עצות, יש עוד עצות. אמרת השם, נדבר על זה בהמשך. יש עוד עצות. למשל, העניין של ההתבודדות, התפילה, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. יש עניין של התבודדות, אבל יש גם עניין של הדעת. החבר הכי טוב שיש לנו בעולם, זה הקדוש ברוך הוא. מותר לנו להגיד שהקדוש ברוך הוא חבר שלנו? לנו היה אסור להגיד מצד עצמנו, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו אחי ורעי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי, אז מותר לנו להגיד את זה. אדם צריך להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה נוסע בדרך, אתה במכונית, אתה הולך ברגל, דבר עם השם, אתה יוצא עכשיו לאיזה עניין, אתה אתה צריך סייעתא דשמיא, איך שאתה יוצא, דבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד יהי רצון שיהיה לי סייעתא דשמיא, אבא תשמור עליי, תרחם עליי, תעזור לי, לספר לו, הלך לך טוב, תגיד לו תודה. תתרגל ביום יום להתחבר, להתחבר איתו זה באמת אין מתנה יותר גדולה מזאת, אדם לא לבד, זה יהודי, ש... יהודי שיש לו אמונה בלב אף פעם הוא לא לבד, מדוע? יש לו כל הזמן כל הזמן יד ביד הקדוש ברוך הוא הולך איתנו, ברור השם עם כל אחד, וזה נקודה מאוד מאוד חזקה הדבר הזה, כמו שסיפרנו לפני שנים אמרנו שרבנו <coughs> אמר על עצמו רבנו אמר אני פלא ונשמתי פלא גדול מאוד אז אני פעם סיפרתי שלפני שלושים שנה פתאום התחילו להיות יותר ויותר חסידי ברסלב עכשיו רבנו אמר כזה דיבור יש לך רצון לדבר עם הקדוש ברוך הוא ישר תדבר איתו אבל מה התחילה להיות בעיה התחילו להיות הרבה חסידי ברסלב היום כבר לא שמים לב מי שזה כבר ברוך השם כבר נשבר אבל כשאני התקרבתי לברסלב לפני שלושים ושלוש שלושים וארבע שנים צריך לדעת הייתי גר בבני ברק וכל מי שהתקרב אז לברסלב היה מקבל תעודה מהביטוח הלאומי בלי ועדה נכות נפשית ב-100% אתה מקבל קצבה חודשית מלאה זה אדם התקרב לברסלב זה בכלל אין שאלה זה לא צריך לבדוק אותך אם אתה נורמלי או לא נורמלי התקרבת לברסלב סימן שאתה לא נורמלי לא צריך זה ברור שאתה לא נורמלי זה אי אפשר לתאר איזה שיגעון זה היה בעולם עכשיו רבנו גם אמר יש לך התעוררות בלב תדבר עם הקדוש ברוך הוא לכם, תראו לכם חסיד ברסלב הולך ברחוב בבני ברק אתה לכתחילה מוחזק עם משוגע זאת אומרת אתה, אם אתה חסיד ברסלב אתה לא נורמלי זה, כי אם היית נורמלי לא היית חסיד ברסלב אתה עכשיו אתה חסיד ברסלב עכשיו פתאום אתה הולך ברחוב בבני ברק פתאום אתה, רוצה, אתה מרגיש התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא מה זה אומר? אתה לכתחילה משוגע פתאום רואים אותך שהולך ואתה מדבר עם עצמך מה זה אשפוז כפוי, מיד מזמין אחד לילדת, מאשפזים אותך במחלקה סגורה, זה אחד ועוד אחד שווה שתיים, זה אין פה, אין פה עוד אפשרויות. אז באמת מה היינו עושים, מה היינו עושים אז? אני אספר לכם סוד, ככה היינו בינינו מדברים, זה היו אז קבוצה קטנה, עוד לא היו הרבה חסידי בוסר, היינו מתחזקים ביחד, ואז עוד לא היה פלאפונים, היו טלפונים ציבוריים, מה קרה? בן אדם מקבל התעוררות, כל מאה מטר יש טלפון ציבורי, תיכנס לטלפון ציבורי, תרים את הטלפון, תתחיל לדבר, תעשה חמש דקות התבודדות עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים היית רואה שניים שלושה חסידי ברסלב מבטילים בטלפון, בתור, <laughs> רוצים לעשות התבודדות, קדוש ברוך הוא. מה קרה? עם הזמן, ברוך השם, התחילו להתרבות <coughs> עוד ועוד ועוד, ועוד חסידי ברסלב, וזה התחיל להיות בעיה, התחיל להיות תורים ליד הטלפון הציבורי, כבר אי אפשר היה להיכנס לטלפון ציבורי, עכשיו בכל עיר מתחיל להיות לך עוד. צריכה להיות בעיה. עכשיו רבנו שבשמיים אמר רגע מה, מה הולך פה? אני אמרתי לאנשים שלי שידברו עם הקדוש ברוך הוא זה בעיה. הוא בא לקדוש ברוך הוא אמר הקדוש ברוך הוא אתה יודע לאנשים שלי יש בעיה. הוא אמר לו טוב מה אתה רוצה אתה, האנשים שלך תפתור את הבעיה שלהם. הוא אמר טוב אני מבקש ממך שתוריד לעולם פלאפון אני פלא ונשמתי פלא גדול. מה תוריד את הפלאפון לעולם. היום כל אחד יכול ללכת עם אוזנייה ברחוב ולדבר לעשות שעות התבודדות ברחוב. אף אחד לא, זה הפוך זה הכי טבעי. היום אדם הולך בלי פלאפון ברחוב זה כמעט מוזר. זה תלך עם טלפון או עם אוזנייה אתה יכול לעשות התבודדות אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה זה הסוד של הפלאפון. זה, זה שתי מילים אתם יודעים פלא ופון. פון זה שיחה זה דיבור. בפלא זה רבנו, זה, אני פלא ונשמתי פלא גדול, אז כל הסוד של הפלאפון זה צריך לדעת, זה הכל זה הכל זה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא, כל זה קצת אמרנו בבדיחותא, אבל אבל באמת צריך לדעת, באמת לנצל את זה, לא נעים לך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, תראה לכם פלאפון, דבר איתו, תגיד לו אבא תרחם עליי, תעזור לי, תסייע לי, תראה אני הולך עכשיו לעשות איזה עניין, יש לי פה עסקה וזה, ו, וכל אחד מתחבר ומתקשר, אומר רבי נתן, בלקוטי הלכות, אומר אדם שנוהג לדבר עם, הקד... עם הקדוש ברוך הוא, קרא זה בהלכות ברכות השחר הלכה ה' אומר רבי נתן, קרא אומר השכינה שורה לאדם ושומרת עליו מכל רע וזה נקרא בצל שדי זה והכוונה שאדם נכנס מתחת לקטפי השכינה הדיבורים זה אדם מקבל שמירה עליונה ש... שמירה עליונה ויראה ניסים גלויים אדם שילך בדרך הזאתי ממש יראה ניסים גלויים בדבר הזה. אני יכול לספר כמה אנשים, אחד הדברים שרבנו אמר, אדם הולך להתבודדות, הוא לא לפחד בהתבודדות. יש לפעמים ניסיונות, זה תלוי איפה, זה בפרט ביערות בחוץ לארץ, זה לא היה פשוט. אז אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לי לפני יותר מעשר שנים, הייתי בשדה בהתבודדות, ואמרתי ליד איזה עץ, פתאום יש שם חוות סוסים לא רחוק, איזה סוס אחד קיבל שיגעון, לא יודע מה קרה לו, קיבל שיגעון, התחיל להשתולל בתוך השדה, זה לא היה שדה גדול, התחיל להשתולל שם. אני אמרתי, טוב אין מה לפחד, למה? הוא יבוא, אני צמוד לעץ, המקסימום, אני עומד מאחורי העץ, מה הוא ייכנס בעץ? בסדר, הוא משוגע, אבל לא עד כדי כך, אז סבכתי קצת על הטיפה שביעות שנשאר לסוס הזה, אמרתי, אני, אני, אני עומד מאחורי הס... עכשיו אני כל כך הייתי בטוח בעצה הזאת, בעצה הזאת, שלא לא חששתי. עמדתי במרחק של חצי מטר מהעץ. אמרתי מה אם הסוס הזה ישתגע יבוא לפה אני נצמד לעץ מה הוא לא עד כדי כך, אני רואה הוא לא נתקל בעצם. הסוס הזה <laughs> קיבל שיגעון. פתאום ב... לא, לא הייתי מוכן לזה הסתובב לכיוון שלי רץ וזה היה כל כך הרבה היה מהיר לא הספקתי לזוז מרוב המהירות שעשה את זה. אני רוצה לספר לכם ככה זה היה בדיוק הוא עבר היה חצי מטר ביני ובין העץ הוא עבר ביני ובין העץ. הרגשתי על הבגד את החום של הגוף שלו אז <laughs> זהו, עבר וזהו, הלך, <laughs> לא שום דבר. אחרי זה ככה עמדתי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, מה זה? ככה, מה, מה אני צריך ללמוד מפה? אז ככה, זה היה התעוררות שלי, להתבונן וזה. תראה מה זה, אתה עומד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, איזה שמירה יש עליך? אתה חשבת שהעץ שומר עליך, הקדוש ברוך הוא יראה לך איך הוא שומר עליך, <laughs> לא העץ שומר עליך. אני אספר עוד סיפור אחד, ובזה נסיים. בא, באותו שדה, זה היה כמה חודשים לפני זה, היה שם בשדה היה איזה אבן, לפעמים הייתי מתעייף הייתי יושב על האבן, יום אחד ככה התיישבתי על האבן ואז ככה ישבתי ככה אז לא, לא ראיתי מה נעשה סביבי, קצת התעייפתי אז נחתי טיפה כמה דקות, אני פותח את העיניים פתאום אני רואה לא, לא מגזים בין עשרים לשלושים כלבים לא כולם היו פודל וסימפטיים, <laughs> הם עומדים, הם עומדים והם, עומדים והם מקיפים אותי, עכשיו הם מקיפים אותי במעגל והם מסתובבים במעגל ברדיוס של חמש מטר בערך ממני, ועומדים, והכלבים מסתובבים מסביבי, אף כלב לא נכנס לתוך המעגל. אני מסתכל בזה, חשבתי שאני, אמרתי רגע אני חולם, אולי נרדמתי ואני חולם חלום, <laughs> <laughs> ما, מה זה הדבר הזה? שום כלב לא נכנס לתוך המעגל, ככה הם מסתובבים סביבי, אף אחד לא נכנס, אחרי איזה שלוש ארבע דקות כולם, לא יודע, פתאום הלכו, נעלמו, פתאום נעלמו. זה אמרתי לקדוש, ככה מתוך התפילה התבודדות, אמרתי לקדוש ברוך הוא, מה זה שאתה מלמד אותנו מה זה שמירה? כשאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כשאדם מתבודד, צריך לדעת, השכינה שורה עליו, השכינה שומרת עליו. זה, וגם אם צריך לאדם, יש תיקונים שאדם חייב לעבור, גם מה שאתה צריך לעבור, תעבור עם חסד מאוד גדול, עם חסדים מאוד גדולים. לסיום, אני אספר סיפור אחרון שגם היה באותו שדה. <laughs> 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 השדה הזה זה היה שדה של הרפתקאות. <laughs> <laughs> יום אחד, באתי עם חבר, ידיד טוב שלי, לשדה, הרב גודלבסקי, הלכנו שנינו ביחד לשדה שמה, ואיך שאנחנו נכנסים לשדה, רואים נחש מסתובב שמה. האמת, הוא ראה אותנו הוא די התרחק מאיתנו, אבל בכל אופן, <גיד> אתה יודע, הנה, יש פה נחש מסתובב לידך. אז אמרתי, חשבתי לעצמי, צריך להתבודד, לא צריך להתבודד, מצד נשמרתם לנפשתכם, בסוף אמרתי, כבר הגעתי, חבל, בגלל נחש אני לא אתבודד, זה בעיה שלו עכשיו, שיבצע את המקום שלו. הלכתי <גיד> והתבודדתי. <ederim> מיד אחרי ההתבדדות נסעתי לירושלים, זה היה באזור פה בבני ברק, נסעתי לירושלים, נסעתי לשיעור של האדמו"ר מפוריסוב, הייתי איתו מאוד בקשר, נסעתי לשיעור שלו, ובגלל כל הסיפורים איחרתי קצת לשיעור. עכשיו בדרך אמרתי לעצמי, אני אשאל אותו, אשאל אותו, להתגבר על הפחד אפשר, אבל השאלה מותר? יש לנו כלל, ונשמרתם לנפשותיכם. אולי אולי אתה יודע במקום שיש נחשים אולי אסור להתבודד שם מצד ההלכה אולי אסור להתבודד שם מה אתה נשאל אותו. אני רוצה לספר לכם אני איחרתי בערך בעשר דקות לשיעור. איך שאני נכנס לשיעור ואני מתיישב בדיוק הוא כבר היה בתוך המהלך של השיעור מה הוא אומר? הוא אומר כתוב במשנה במסכת ראש השנה וכי נחש ממית או נחש מחיה אלא כל זמן שישראל מביטים למעלה ניצולים ואז הוא אומר אין לנו אדם הולך להתבודד, אדם הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא מה לפחד משום דבר, הוא לא צריך לפחד מנחשים, הוא לא צריך לפחד משום דבר בעולם. זה ככה היה, בדיוק. אחרי זה נכנסתי לדבר איתו, אז אמרתי לו, כבוד הרב, רציתי לשאול אותך את השאלה, אז אני רק אספר לך מה רציתי לשאול אותך, כבר אין צור לשאול אותך את השאלה הזאת, כזאת השגחה פרטית. ואז סיפרתי לו את זה, סיפרתי לו את כל הדבר הזה. הוא אמר לי, הוא אמר לי אני הייתי במשך שנים ארוכות, הוא היה מתבודד בשמואל הנביא מהבוקר עד הערב במשך שנים ארוכות, האדמונפורסור. הוא אמר לי, יום אחד גיליתי שבמרחק של שתי מטר מהמקום שבו אני מתבודד יש שם מאורת נחשים. והם יוצאים, מטיילים, הולכים, נכנסים, חוזרים. הוא אומר לי, תשמע, עוד הרבה הרבה שוענים, ישבתי שם, והתבודדתי, הם בשלהם, אני בשלי, אני לא הצגתי להם, הם לא הציקו לי. ואז הוא אמר, הוא אמר, אין רשות לאף אחד לפגוע באדם אם הוא לא מקבל רשות מלמעלה. ברגע שאתה בא לקדוש ברוך הוא אתה בא בדיבור אתה בא בתפילה אתה אדרבה אתה בא בהתחברות איתו באותו רגע אין שמירה יותר עליונה מהדבר הזה לכן שומרים על האדם בשמירות זה, האדם יכול לראות ממש ניסים ממש ניסים בדבר הזה מי שזוכר קצת בעבר הרב ברלנד שליטה היה שלח אותנו קצת לכפרים ערביים לטייל שם בלילות ישוע בן נון אלעזר הכהן היינו, אז היינו נוסעים, היינו נוסעים. היו שם שבאבניקים, פרחחים ערבים, זורקים עלינו אבנים ועושים לנו כל מיני צרות. אז שאלנו את הרב, לריב איתם? אמרנו לו, אז שאלנו לו להיכנס עם אבנים, עם כלי נשק ודאי שלא להיכנס. זה, זה חוסר אמונה, מה אתה נכנס עם כלי נשק? מה אתה חייל? כל העניין הזה להיכנס בלי כלי נשק. נכנסנו לשם מאות פעמים, עברנו איתם אין סוף הרפתקאות, אבל היינו הולכים עם התפילה, עם ההתבודדות, היינו רואים. הם היו לאט לאט הם התבטלו אלינו זה הערבים רואים שלא מפחדים מהם בפרט באים לא באים לריב איתם באים להתפלל זה יום אחד תפסנו שם זה, כמה מבוגרים מהכפר כיפל חרס זה ליד אריאל את... אמרנו לו תגידו אתם לא מתביישים? התחלנו לצעוק עליהם אנחנו באים אליהם בשתיים בלילה לתוך הכפר שלהם בלב הכפר שלהם אנחנו צועקים עליהם, אתם לא מתביישים מה אתם מפריעים לנו? מה אנחנו הפרענו לכם? מה עשינו לכם רעש? אנחנו באים בשקט להתפלל מה אתם ככה מקבלים אורחים? הוכחנו אותם הם אמרו הם מבקשים מאיתנו סליחה אחד אמר לנו זה לא אנחנו זה הצעירים אז אמרנו בסדר חינוך תחנכו אותם מה אתם לא יכולים לחנך את השבאבניקים שלכם? את הפרחחים שלכם? זורקים עלינו אבנים? ולאט לאט הם קיבלו את זה, קיבלו את זה לא הייתה להם ברירה. אז זה, זה הנקודה של התפילה וההתבודדות שכמו שרבי נתן כותב בלכות ברכות השחר, אדם שעולה בדרך הזאתי, צריך לדעת הוא נכנס תחת כנפי השכינה, השכינה מתחילה לשמור עליו, וזה ממש רואים את זה באתגליה, כל המציאות של האדם משתנית וכל זה הצדיק לאט לאט מוליך אותנו בסוד הדגלים, יהי רצון